איתי, אוהבים אותך, מזל טוב ליום הולדת 40. הרבה בריאות, נחת מהמשפחה, ובעזרת השם שנה הבאה נחגוג בדירה החדשה שלכם. בעזרת השם. אפשר לדבר. כן. איתי, אני מאחל לך מזל טוב לרגל כניסתך לקידומת 04, שזה 40, ואני מאחל לך ש40 שנה הבאות יהיו יותר מוצלחות מ40 השנה שעברו. ומאחל לך הרבה שמחה והנאה מהחיים. מהחיים האלה, מהמשפחה, מהמשפחה, מהחיים. זהו. לצעיר בחתננו, אבי והשותף בנכדינו המתוקים, איתי, בהגיעך לגיל 40, ברכות ואיחולים מאמא, אבא, סבתא וסבא, למשפחה מאוד מתוקה, איכותית, ייחודית וחביבה. אנו מקווים שלשניכם יהיה את הכוח, הסבלנות, המרץ והמוטיבציה לשמר את מערכת היחסים הזוגית הטובה שביניכם, ושהחיים המשפחתיים ימשיכו להתקיים על אהבה, ידידות, סבלנות ורצון ליישם את מחשבותיו ורצונותיו של השני. הרבה מזל טוב, אושר, בריאות, הנאה מהילדים והתגשמות כל השאיפות של כולכם, באהבה רבה, סבא וסבתא. וגם כדבר צדדי, ששנה הבאה תהיה לך הנאה גדולה יותר מקבוצת הכדורגל בה שמת את מבטחך, ושתביא תוצאות איכותיות מהשנה. מזל טוב, ברכות, איחולים ולהתראות ביובל. איתי, דוד יקר ואהוב, הגעת לגיל 40, גיל 40 לבינה. בינה זה היכולת להבין דברים לאשורם ולהצליח על פי זה לנהל חיים נכונים. מברך אותך בעזרת השם בכל טוב, בהמשך גידול המשפחה לתפארת, להמשיך לעשות את מה שאתה עושה בחיים. אוהבים אותך, מעריכים אותך, בהצלחה רבה בכל. מזל טוב. מזל טוב. איתי, מזל טוב, שבעזרת השם תמשיך ליהנות מהגיסך המהמם שעושה לך פה תבשילים חבל על הזמן, ואשריך שזכית גם לבית טוב, יום אחד תקנה אותו בעזרת השם, גם לאישה טובה, גם לדירה נאה, גם לילדים טובים בעזרת השם, במיוחד אבל הגיסים, אין מה לדבר. טוב, אני מאחלת לך הרבה בריאות ואושר, והכי חשוב שסוף כל סוף תקנו דירה. די. אינשאללה, הרגתם אותם. מזל טוב איתי! איתי אהובנו, 40 זה לא מספר רנדומלי. לקח 40 יום לקבל תורה, 40 שנה להיכנס לארץ, וגם אתה כבר 40 שנה, האח האהוב, הדוד המשגע, והכי קול, והבעל המגניב, אני מקווה לפחות, והאבא המדהים. אז מזל טוב קודם כל על 40 שנה הקודמות, והרבה מזל טוב לעוד 40 שנה, שתמשיך להיות אהוב ומיוחד כמו שאתה. אוהבים אותך מאוד כולם, וסליחה על האיחור ושליחת הסרטון, נטע. אוהבים אותך, ביי. סקורי היקר, יום הולדת 40, מי היה מאמין שנגיע לגיל הזה ועדיין לא תבקש סליחה על הגשר הרומי. אבל בכל מקרה אני אברך אותך, אני אוהב אותך מאוד אח שלי, לא סתם אנחנו חברים כל כך הרבה שנים. שיהיה לך רק טוב בחיים עם המשפחה, עם נטע, שתמשיך בדרך שלך, שכל העולם יתאים את עצמו אליך, כמו שאתה עושה תמיד. אוהב אותך, המון מזל טוב. איתי, שמעון, אחי הקטן והגדול, היקר,
מי היה מאמין שאתה כבר בן 40? פתאום אני שם לב כמה זה סמלי שזכית להיקרא על שם סבא שמעון זיכרונו לברכה, וכמה תכונות טובות משותפות לכם. ואני גם שם לב שאיתי שמעון זה ראשי תיבות אש. אז אני מאחל לך שאש התמיד של העשייה הטובה תמשיך לבעור בך בכל תחומי החיים, גם בעבודה, גם במשפחה הנפלאה שהקמת, ובעזרת השם לאש שבא מן האדיוט תצטרף אש שבא מן השמיים, ותמשיך לראות ברכה והצלחה עד 120 בעזרת השם בכל מכל כל, הרבה נחת ושמחה. מזל טוב, מזל טוב. מה אפשר לאחל לאיש שיש לו את הכל? היקר, שיהיה לך המון מזל טוב, בריאות גדולה ונחת מנטע ומהילדים, מהבנים. תמשיך להיות איש שמח ולהגשים חלומות. ותמשיך לעשות ערימות של כסף במילואים. אוהבים אותך. אוהבים אותך, מזל טוב, מתגעגעים, תבואו כבר. איתי שמעון. שמעון, מזל טוב, יום הולדת שמח. תדע לך, יש לך עוד שנה. הוא לא מרשה לי לדבר, עד שהוא לא מסיים. סליחה, נו, הוא מתחיל. יש לך עוד שנה. כל מה שנטע עשתה לך השנה, אתה צריך לעשות לה כפליים עוד שנה. כן, כן, נטע בת 39, עוד שנה תהיה בת 40, אתה בן 40, השנה חוגגים לך. סיימת? וואו, 20 עד 40 שניות, זה הזמן. איתי שמעון, ושמעון, ידיעה לא מרשה לי לשיר, וזה ל"ג בעומר וזה, אבל אתה בשבועות. יום הולדת שמח עד 120. כל מה שתבקש, נחת מהילדים, מנטע, אני כבר לא יודעת אם יהיה נחת. ואת על 40 שניות, יאללה. זה בלתי אפשרי, ואל תשכח, ידידיה עם הרכב בווינה. אוהבים אותך נשמה. מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. איתי היקר, דודנו האהוב, אנחנו שמחים ליום הולדתך 40, תמשיך להיות מי שאתה, מצחיק, סוחף, אנחנו מאוד אוהבים אותך. גידלת אותנו, אתה ממש לקחת את המשחקים של מכבי חיפה, בעזרת השם שנזכה באליפות, אוהבים מאוד. מזל טוב, אוהבים, תהיה בריא. שבוש, זה החלק הזה שצריך לברך את איתי שמעון. איתי שמעון היקר. היקר שלנו. מזל טוב, יא חמוד. יא צ'ארמר. אנחנו אוהבים אותך וגאים בך שאתה מחזיק כל כך הרבה זמן וכל כך הרבה בסבלנות עם נטע. פרס נובל זוגיות אתה צריך לקבל לכם. אנחנו מעריכים אותך על זה, סתם. אנחנו אוהבים אתכם חברים. יש לך אישה מהממת ומשפחה מהממת ואנחנו מאחלים לכם מזל טוב. אושר, בריאות, נשמה שלנו 40, אתה 25 בלחץ, נשמה. הקרחת לא משקפת שום דבר, שתדע לך. אנחנו אוהבים אתכם. מזל טוב. סקורי היקר, אני מקווה שאני אענה על כל הדרישות המוגזמות של אשתך, לצלם לרוחב, 20 עד 40 שניות, כאילו, לא יודע מה, כל הסרטון יום הולדת. סתם אחי. קודם כל שתוק. דבר ראשון. דבר שני, שיהיה הרבה מזל טוב, הרבה אושר. 40 זה ה-20 החדש. מאחל לך שתגיע לכל מקום שתרצה. שתמשיך עם המילואים שלך, עם מה שאתה עושה שם, בבחורות. ובשתי מילים, לא נגיד פה, לא נעים. אז איך היה המשחק היום? היה משחק טוב, היה משחק קשה, ניצחנו. אני רוצה לציין את החלוץ שלנו, החלוץ המרכזי, הכובש, איתי סקורי. נתן משחק טוב היום. יש לו משחק ראש משובח, בעיטה בשתי רגליים. הרבה זמן לא ראיתי ביצועים כאלה. ובהזדמנות זאת אני רוצה גם לאחל לו מזל טוב. הוא חוגג יום הולדת 40. אני מאחל לו הרבה שערים, הרבה שמחות, בריאות, נחת מהמשפחה, ובקשה קטנה, כשאתה מפקיע גול, אל תוריד חולצה ותקפוץ עליי. לא תמיד זה נעים. אח שלי היקר, מזל טוב. איתי שמעון, אחי הקטן, בן 40, כבר זקן, אבל תאמין לי, יש לך עוד הרבה מהניסיון, תשמע למבוגרים. בנית משפחה מדהימה, ילדים יפהפיים, אישה שאין כאלה דברים. באמת, יש לכם ברכה ממני פה מלימסול. אנחנו היום יוצאים לדרך, בעזרת השם מחר,
אני אגיע, אני מברך אותך באופן אישי. אז מזל טוב, אחי. היקר, החייכן והנעים, שמשרה תמיד הרגשה טובה וחמה. שמענו שאתה בן 40, אז אנחנו מאחלים לך מכל הלב אושר ובריאות ושמחות לרוב, הרבה ברכה בכל עמלך, שגם השנים הבאות יהיו מלאות במשמעות וסיפוק, וכל שתבקש בעזרת השם יתגשם. מזל טוב. מזל טוב. סקורי יקר, שיהיה לך המון מזל טוב לרגל גיל 40. לא נפגשים הרבה, אבל מדברים מדי פעם. תמיד אהבתי, תמיד אוהב. פחות אוהב לעשות את הסרטונים האלה, אבל נטע שיגעה לי את השכל, אז הייתי חייב. אתם זוג מהמם עם 3 ילדים מגניבים. תמיד תמשיך להיות חבר, במציאות ובלב. ולגבי גיל 40, רק המלצה קטנה. זה הגיל לקום, לעזוב הכל ולהתגרש. אוהב אתכם. ואותך, אח. איתי, מזל טוב, להגעתך לגיל 40. עכשיו מתחיל הכיף, עכשיו אתה תקנה איזה אופנוע או גלשן, וכל הכיף יתחיל. אולי. איתי, הילד בן 40, הוא טוב לו, מבסוט לו, כיף לו, עם נטע. שיהיה לך המון מזל טוב, עד 120, בריאות ונחת מהילדים. אוהבים אתכם מאוד. מזל טוב איתי, גיל 40. מזל טוב. איתי שמעון היקר, וואלה, שיהיה לך מזל טוב. לא מאמין שהגעת לגיל 40. אמנם אומרים שבין 40 לבינה, אבל אני מאחל לך שתמשיך ככה להיות בין 40 בשטויות ולכיף וצחוקים ומשחקים, וכשם שיצאת למילואים ככה תצא למילואים ולשמחות ותהנה עם הילדים והמשפחה, ודיר בלק, תישאר בנווה שאנן, מחכים לך פה בקביעות. מזל טוב אח יקר. דדי איתי, דלק. מזל טוב סקורי! אוהבים אותך, תודה רבה על כל מה שעשית בשבילנו. רגע, חכה, יש לך גם מזל טוב מהנר. שמירה. איתי שמעון סקורי, בן 40, חביבי, גיל בינה. שיהיה המון מזל טוב. סוף סוף אתה יכול להצדיק את הקרחת שלך. מאחל לך ככה שבאמת תמשיך להגשים את עצמך ולצמוח ולהתפתח, ושהשנה הבאה והשנים הבאות יהיו עליך עם קצת פחות ימי מילואים, ושתמצא ככה זמן ללכת יותר למשחקים של מכבי, ושבעזרת השם, אני יודע, העונות הבאות יהיו קצת יותר טובות עליכם. שיהיה מזל טוב אח שלי. איתי סקורי חוגג יום הולדת. איתי סקורי חבר שהוא אח על מלא, מה שנקרא. יום הולדת 40 שמח, שיהיה בכיף. איזה יופי, תאמין לי, יא אללה. מי היה מאמין? מתי תבוא כבר לתל אביב? מתי תבוא? מתי? יאללה אח שלי, חיבוקים ונשיקות, ושהלוואי ונחגוג בקרוב בבודפשט הבנויה, ושיהיה רק שמחה וטוב. בנות, אתם יודעות שסקורי בן 40 יש לו יום הולדת. 40 זה ממש זקן כבר, לא? לא, הוא יותר קטן ממך. טוב. אז הוא לא זקן? לא. אז מה הוא? בן אדם. הוא לא סתם בן אדם, הוא אחלה בן אדם שאנחנו ממש אוהבים אותו. סקורי, המון מזל טוב. שתזכה למצוות, שתהנה עם המשפחה הנפלאה שלך והילדים החמודים ונטע התותחית. תמשיכו ליהנות, תמשיך להגיע לתל אביב לבלות, היה אתמול כיף. ויאללה, מזל טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסקורי. סקורי היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב. בריאות, אושר ואושר, שכל הדברים שאתה חולם עליהם יתגשמו,
אני מכיר אותך מגיל 18 וחצי בערך, והיום אני בן 33. הובלת אותי במילואים ולימדת אותי הרבה דברים, ומאז חווינו המון חוויות ועבדנו מאוד קשה ביחד לעשות דברים כאלה ואחרים, ונהניתי כל רגע ורגע להיות איתך. בגלל שלא נשאר לי הרבה זמן, אז אני רק דוד דבר אחד. נמו, האם שומע? כאן איתי. סקורי, איש יקר שכמוך, מזל טוב ליום הולדתך 40. שתדע שאני עדיין בשוק. אני חשבתי שאתה ל-24, אבל זה בדיחה פנימית, כן? ביני לבין איתי, אבל בסדר. ועכשיו ברצינות, שנה מיוחדת. שנת ה-40, גם אני חגגתי אותה פה עם הנוף היפה הזה. אבל באמת, תסתכל קדימה, לעשות חיים, תהנה מכל צעד וצעד שאתה עושה. ואחי, ברוך הבא לתחילת העשור החמישי. אוהב אותך המון. סקורי, האח שמעולם לא היה לי, מזל טוב, יום הולדת שמח, תמשיך להיות כזה אדם עם להט, עם מחלוקות, עם ניגודים, עם סתירות, שמאוד מאוד אוהב את הארץ ואת האדם, ואני אוהב אותך מאוד, למרות שאתה מטריף לי את המוח לפעמים, אוהב אותך, מזל טוב. איתי, תודה רבה ששילמת לנו על הפיצות, אבל למה לא הזמנת הבוקר? סקורי אחי היקר, המון מזל טוב ליום הולדתך. מאחל לך שפע של אושר, נחת, בריאות. באמת את כל הברכות כולם. וגיל 40 זה כבר לא בא ברגל. ואני מחכה לתכנון של הטיול שלי ושלך ביחד לטיול הבא. סקורי אח שלי גיבור, בלי ששמנו לב אחי, הגעת לגיל 40. אבל חייב לפרגן לך במשהו אחי, הגעת לגיל 40 אחי ועדיין נשארת יפה ברמה עולמית אחי. אני רוצה לאחל לך קודם כל באמת מזל טוב אחי. תהנה מהמשפחה, מהילדים אחי, תהנה מכל רגע ורגע אחי. תהיה כמו שאתה אחי, נשמה, אח. טיפ קטן לגיל 40 הכי חשוב, שתמיד יהיה לך מרשם מהרופא של מגה גלופלקס. למה? תזכור גיל 40 כי לגוף אין חלקי חילוף אחי. אז באמת אח שלי אני אוהב אותך, שיהיה לך מזל טוב אחי, נחת, ויאללה מכבי, יאללה אח שלי, מזל טוב מזל טוב. איתי היקר, מזל טוב ליום הולדת 40. מה 40? יום הולדת 40, כן 40. שתמשיך להיות צעיר ובחור שכיף להיות איתך וחכם מאחלים לך שתגשים את כל החלומות שלך, ממרצדס עד לפנטהאוז. נטע סקורי. עד החלומות של נטע. ותמשיכו לגדל ביחד את הילדים המקסימים שלכם, באמת בשמחה ובחוויות טובות. אוהבים אותך מאוד. שכל מי שלא תבחם מתגשמים לטובה. אוהבים אתכם. סקורי היקר, תמיד לפני גיל 40 היית דואג להזכיר לנו שאתה כמעט בן 40, אז אתה עכשיו בן 40. אז הברכיים לא כמו שהיו פעם, והכוח הוא לא כמו שהיה פעם, אבל מנגד צברת אחלה ניסיון חיים, הקמת אחלה משפחה, ואתה עדיין מקרקס אותנו בכדורגל, ותמיד כיף לשמוע דעתך בגיאופוליטיקה והמצב במזרח התיכון, ותמיד כיף לראות איך אתה מנהל את הידיים שלך בפוקר. אז תמשיך להיות מי שאתה, מצחיק, חברותי, שמח, ומאחל לך גם בשנה הזאת שתזכה להריח כמוני ולחסוך את ה-200 שקל בשביל לקנות את הבוסם שלי, ואוהבים אותך מאוד. די, אתה בן 40, לא נשאר לך עוד הרבה. ואיתי סקורי, אחי היקר, המון מזל טוב, עד 100 כמו 20, בבריאות, נחת, שמחה, פרנסה, הצלחה, רווחה, תהיה שמח כמו שאתה ואחלה גבר כמו תמיד אחי, ואל תשכח, יש לך אחלה שם, אל תשכח. סקורי היקר, ברכה ליום הולדת 40, בין 20 ל-40 שניות. מזל טוב. לא, סתם, עכשיו ברצינות, שיהיה לך מלא מזל טוב ליום הולדת 40, שתמשיך לעשות חיל, תמשיך להיות אבא טוב, בן זוג נהדר, חיובי, חייכן, עם קסם, עם חן,
הלוואי וניפגש יותר ב10 שנים האלה מאשר ב10 שנים שעברו. תמשיך לעשות מה שאתה אוהב ולהצליח במה שאתה עושה, וזהו, אוהב אותך מלא אחי, ושיהיה לך יום הולדת שמח. איתי שמעון היקר, מאחל לך הרבה שמחה ואושר ואהבה, ותטייל הרבה בחיים, ותרוויח הרבה בפוקר, וכל הברכות. דש חמה מהטיים סקוואר. איתי היקר והאהוב, מזל טוב, הגעת לגיל שבו באמת אפשר להתחיל. אני זוכר את הימים שהיינו שומעים בלופ את המוזיקה של היהודים, גאנס רוזס, כל המוזיקת רוק האפשרית בספרי הדיסקים אינסופית שלך, ווואלה הנה עכשיו אנחנו כאן, ילדים, משפחה, חיים את החיים, אז אני רוצה לאחל לך באמת שרק אושר, אושר, בריאות, והכי חשוב, תמשיך ליהנות מהחיים, אח יקר, מזל טוב. איך בן 40? איך? מה זה? איך זה יכול להיות? מבחינתי, אתה ילד. מאחל לך המון מזל טוב, לפחות עוד 80 שנה שתהיה ילד, שיהיה כיף איתך, שנהנה ממך, שתחייך הרבה. אוהבים אותך יא מותק. היי סקורי, שמעתי שאתה חוגג 40, אז רציתי לאחל לך המון מזל טוב. מי ייתן ותצליח להחזיר את השנים אחורה, תחזור לטלטלים, נהיה בקמפינג המון, ותמשיך לעשות חיים במילואים. סקורי אח יקר, כל פעם שאני מעלה את הקטורת אני חושב עליך, יא גבר. וואלה, הגעת לגיל 40, מי היה מאמין שתסחוב עד לפה עם הסיגריות והברך וכל הג'אנק שאתה דוחף. סחטן אחי. יאללה, שבעזרת השם יהיו לך עוד הרבה שנים מאושרות, ושתמשיך להרוויח כפולות, שהמלחמה לא תיפסק לעולם. אוהב אותך אח שלי. איתי, אחי מגניב, מזל טוב. נטע, כפרה, מזל טוב לגיל 50. אנחנו פה כולם אוהבים אותך בצורה כזו או אחרת, אבל זהו. רציתי להגיד לך שאני לא הייתי נותן לך 2 מעל גיל 50, זה פיקס. יאללה, שיהיה לך יום בנעימים. מאמי שלי, עכשיו הגיע תורי. אני מברכת אותך במקום האהוב עליך, האהבה הראשונה שלך. מה נותר לי לברך לך כל האיחולים והברכות? אז מאמי שלי, אהוב שלי, אבי ילדיי, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. שתמשיך להיות אבא מקסים ונהדר, ובעל אוהב, אהוב ומפרגן כמו שאתה. אני מאחלת לשנינו שנמשיך לצעוד יחד אל המטרות שלנו, עם המון אורך רוח, נחת, סבלנות וסבלנות, אחת כלפי השנייה. אוהבת אותך המון, אשתך. מאמי שלי, אהוב שלי, מזל טוב. כאן זה המקום האהוב עליך, כדורגל. אבא, מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. נשיקות. Birthday to you, happy birthday to you, Bush. Happy birthday to you, happy birthday to you.